חדר טיפול נמרץ, שעת לילה מאוחרת, הרופאים עייפים מאוד. הם אומרים לאח התורן, אנחנו עייפים, הולכים לישון, תשכיח מה שקורה, אם יש בעיה הכי קטנה, צלצל, אנחנו מוזנקים לפה. האח החליט להיות גיבור ולא להזניק את הרופאים. והבעיות התחילו. הוא רץ למיטה למיטה, מחולה לחולה, כמה שעות הוא טיפל בהם, אבל אחד החולים מת, מה אפשר לעשות? בית החולים טבע אותו על רצח. הוא הגיע כולו עצבני ואומר לשופט, מה רוצים ממני? מסרתי את החיים שלי, התאמצתי, מה רוצים ממני? השופט קם, הפנים שלו היו אדומות והוא התחיל לצעוק, מי ביקש ממך בכלל לטפל בחולים? מה אמרו לך? יש בעיה? תקרא לעזרה, מה אתה בכלל טיפלת בחולים? את הסיפור הזה מביא הצדיק רבי שמשון פינקוס, זכר צדיק לברכה, להמחיש לנו את הבעיה שעלולה להיות לכל אחד מאיתנו. אדם עוזב את העולם, עולה לעולם העליון, עושים לו משפט, זה כולם יודעים. מראים לו את כל המצוות ואת כל העבירות. אמרו לו, למה? למה עשית את זה? למה נכשלת בזה? התביעות לא פשוטות. ואז האדם אומר, מה אני יכולתי לעשות? היה לי יצר הרע, היה לי תאוות, היה לי קשיים. בית הדין קם ואומר לו, מי ביקש ממך לעבוד לבד? מי ביקש ממך? היה לך קשה? למה לא קראת לעזרה? מדוע לא דיברת עם בורא עולם? התפילה זה אחד הדרכים העוצמתיות ביותר, בפרט בדורנו, להתמודדות עם היצר הרע. יש לך קושי עם היצר הרע? הוא מפריע לך? אתה לא מצליח להתגבר על מידה כזאת, אהבה אחרת? יש כתובת, קוראים לבורא עולם. ואני אגיד לכם גם בסוד, הוא אוהב אתכם. והוא מחכה רק שנשב לדבר איתו. ושנבקש ונביע משאלה מאוד מקלב, אבא תעזור לי עם החטא הזה, אבא תעזור לי עם החטא הזה. אנחנו נראה בזאת השם במשך הסרטונים את הפרקטיקה המעשית, אבל בגדול יש כתובת לפנות. ברגע שאדם פונה לבורא עולם, מבקש את העזרה שלו, בורא עולם לא יכול לבוא אחרי זה בטענות אליו. אני פניתי לעזרה, אני השתדלתי. זה לא רק לפנות לעזרה, זה גם להשתדל להיות יהודי נורמלי. אבל אחרי שהשתדל להיות יהודי נורמלי ופנית לעזרה, מה עוד אפשר לבקש ממך? אבל אתה תראה, תראי, שהקדוש ברוך הוא עוזר. הוא פשוט עוזר ועוזר ועוזר, והעידו על זה אלפי אנשים ברחבי, מאות אלפי, ברחבי הארץ והעולם, שהתחילו להתפלל לקדוש ברוך הוא על היצרים שלהם ועל הקשיים הדתיים שלהם, ועל סתם להתחבר אל הבורא, ובהקשנות, הם ראו את הניסים הנפלאות איך הקדוש ברוך הוא עונה. אז קדימה, בואו ניקח את הנשק רב העוצמה הזה שנקרא תפילה, שכמו שאמרתי מיוחד לדורנו, כמו שאמר כבר לפני מאות שנים רבי חיים ויטל, גדול תלמידיו של הארי הקדוש, שזה עיקר הנשק של הדור האחרון, התפילה, המילים שלך הפשוטות, ופשוט לבוא לבורא עולם ולספר לו כמה זה קשה, וכמה אני נכשל בחטא הזה, וכמה המצווה הזו קשה לי, ולראות את הישועות שלו. בהצלחה לכולם.